רבותיי, שבוע מתחיל. כן. שבוע נתחיל לקרוא את הניסיונות שהתנסה בהם אברהם אבינו. 10 ניסיונות התנסה אברהם אבינו להודיע חיבתו לפני המקום, להודיע כמה הקדוש ברוך הוא אהב את אברהם אבינו, וגם כמה אברהם אבינו אהב את הקדוש ברוך הוא. אברהם אוהבי. כמה אברהם אבינו היה אוהב את השם, מוכח מהניסיונות שעמד בהם, וגם כמה הקדוש ברוך הוא אהב את אברהם אבינו, זה גם מוכח מהניסיונות, כי את מי שהקדוש ברוך הוא אוהב, הוא מנסה אותו. מי שהקדוש ברוך הוא אוהב, הוא מרומם אותו, על ידי הניסיונות הוא מנוסס אותו, מעלה אותו למעלה, למעלה, למעלה. אמר לי אחד, שהוא אוהב מאוד איזה חודש מסוים בשנה, הוא אומר, בחודש הזה היה יהודי חכם, יש לו מקור מרבנו יונה. אמר לי, היהודי הזה סיפר לי ככה, יש חודש מסוים בשנה שאני מאוד אוהב אותו. למה? הוא אומר, בחודש הזה הוא התחתן. בחודש הזה אחר כך נולדו לו 2 בנים. בחודש הזה גם יש יום הולדת לנוות ביתו. בקיצור, חודש מבורך, אומר, בחודש הזה המון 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 השפעות היה לו. גם בנים, גם חתונה, וגם סגר, אני חושב סגר גם בית חדש. כן, חודש מבורך שזכה בו להרבה הרבה הרבה דברים. הוא אומר, אבל עוד דבר זכיתי בחודש הזה, לאיסורים. בחודש הזה גם הוא נחלה, היה חולה. והחולי הזה הביא אותו באמת להרבה אמונה ולהרבה התבוננות ולהרבה מחשבה טובה. הוא אומר, אני יכול לומר שההצלחה הכי גדולה שהייתה לי בחודש, שהייתה לו בחודש הזה, זה שהוא היה חולה. זה יהודי חכם. רבנו יונה כותב, מן ההצלחות של האדם בחיים זה האיסורים שלו. אדם, תבוא לבן אדם, תגיד לו, תעשה רשימה של ההצלחות שלך בחיים. אז הוא יכתוב את כל ההצלחות שלו בחיים, מתי הוא יתחתן, מתי קנה בית, מתי נולד לו ילד, כל מיני הצלחות בחיים. תבוא, תגיד לו, שכחת לכתוב משהו. מתי היה האיסורים שלך? למה אתה לא כותב את האיסורים שלך ברשימה של ההצלחות של החיים? מן ההצלחות שבחיים, אומר רבנו יונה, זה האיסורים. האדם צריך לדעת שהניסיונות זה לא דבר מוקצה. זה לא דבר שצריך למאוס בו. זה לא דבר שצריך להיגאל ממנו, לשקץ אותו. איסורים זה דבר שמרומם את הבן אדם. איסורים וניסיונות, קשיים, התמודדות. זה דבר שמרומם את הבן אדם, לא משנה, בגוף, בנפש, בממון, כל אחד משהו עובר. זה רק מרומם את הבן אדם. הקדוש ברוך הוא מנסה את אברהם אבינו. אברהם אבינו כבר בגיל 75. היום מרשם אל אברהם, לך לך מארצך. מה צריך לנסות בן אדם בגיל כזה? בגיל 75 כבר משופשף בניסיונות. פרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא ואת הנפש אשר עשו בחרן, אומר הרמב״ם, אלפים ורבבות. שגיירו, אברהם מגייר את האנשים, שרה מגייר את האנשים, קורא בשם השם, מפיץ את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. מה צריך, מה? מה, זה לא מספיק ראייה שהוא אוהב את השם? מה הקדוש ברוך הוא מנסה אותו ועוד מנסה אותו ועוד ניסיונות? הלך לך מארצך, אחר כך היה רעב בארץ, ואחר כך בניסיון האחרון, ניסיון העקדה. מה יש לנסות אחד כזה? אבל התשובה היא, אין גבול לאמונה. אין גבול לשלמות של האמונה בקדוש ברוך הוא. אבל יש פה עוד נקודה. זה לא רק שאין גבול, יש פה עוד עניין. זה דבר שצריך לחדש אותו. דבר שצריך כל פעם לחדש אותו מחדש. אין לך דבר שמשכיח את האדם
כמו האמונה. שאדם מיד מיד, אם הוא רק שוכח רגע אחד מהקדוש ברוך הוא, מיד הוא חוזר לכוחי ועוצם ידי. מיד הוא חוזר לתחושה של כוחניות, לתחושה של אני ואני ואני. וכמובן שהגאווה הזו שופכת נפט על כל המעשים שלו. ועל כל הדברים הטובים שהוא עושה, אם רק יש לו תחושה של גאווה, של אני ואני ואני, לא נשאר ממנו כלום. וזה את האמונה שצריך לשנן ולשנן. הרמב״ם כותב, יקר בעיניי ללמד עיקר מעיקרי האמונה יותר מכל אשר אלמדנו. שמעתם מה אומר הרמב״ם? שחיבר הלכות בלי סוף, בכל תחומי התורה. גם השולחן ערוך, גם הטור, לא חיברו בכל תחומי התורה. הרמב״ם היה היחיד שחיבר וסידר הלכות, גם בקודשים, גם בתערות, גם בזרעים. כל תחומי התורה, הוא סידר אותם בהלכה מסודרת. זה לא יכול להיות בן אדם בדרך טבע שעשה דבר כזה. אני כותב, ויותר לא תצטרך לשום ספר. שום ספר, נכון, זה לשונו, כן. והוא אומר, יקר בעיניי ללמד עיקר מעיקרי האמונה יותר מכל אשר הלמדנו. ולמה? מכיוון שכל התכלית של התורה זה להביא את האדם לשכל הישר של האמונה, שלא לשכוח אותה. ולזכור תמיד שכל מעשיו כפופים ומשועבדים לאין עוד מלבדו. תראו, אם אנחנו מתבוננים, יש לנו חמישה חומשי תורה, יש לנו תנ"ך. תיקחו את כל התנ"ך ואת כל החמישה חומשי תורה, כמה אחוז יש שם הלכות? מצוות תעשה ולא תעשה. אתם יודעים כמה? פחות מ-10%. אתן לכם, תעשו חשבון פשוט. כמעט כל חומש בראשית אין בו מצוות. חומש מות, גם כן, חוץ מפרשת משפטים, אין בו כמעט שום מצוות. עשרת הדיברות, יש ב... כן. בחומש ויקרא יש הרבה מצוות. חומש ויקרא יש הרבה מצוות. חומש במדבר גם כמעט אין מצוות. חומש דברים פרשת ראה כמעט. תקחו את כל הנביאים וכתובים, אין בהם בכלל מצוות. כולם רק נביאים, כתובים ומסרים שהקדוש ברוך הוא מוסר לנו על יראת שמיים ועל אמונה. אז אם לוקחים את כל התנ"ך, אתה לא מוצא יותר מ-10% מצוות. כמה התורה קיצרה וצמצמה במילים של המצוות. מסכת יבמות, מסכת שלמה וארוכה. בתורה מה כתוב? פסוקים בודדים. כי ישבו אחים יחדיו ומת אחד מהם. קיטין, קידושין, כי ייקח איש אישה, מסכת שלמה של קידושין. אדם שרוצה לגרש אישה וכו', מסכת שלמה של קיטין. שבת, אין שום מלאכות, לא כתוב בתורה שום מלאכות. לא תבערו אש בכל ראשותיכם, זה מה שכתוב. מסכת שלמה של שבת. אל יצא איש במקומו, מסכת שלמה של עירובי. בשר בחלב לא תבשל גדי בחלב אמו, מסכת שלמה של חולין, טרפות, ובשר בחלב וכל... וכן הלאה, חושי משפט. מה יש בחושי משפט? יש לנו כאן מסכות בבקמה, מציע, בתר, סלד, וכולי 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 וכולי. בתורה מה כתוב? פסוקים בודדים. כמה התורה מקמצת בדברים שהם גופי תורה. מצוות תעשה ולא תעשה. סיפורים? או, יש לתורה מקום גדול, או, לספר על אברהם אבינו באריכות. או, התורה כבר לא כותבת לך איזה פסוק או חצי פסוק. יבמות? שתי פסוקים, שלוש פסוקים. גיטין קידושין? כן, שתיים, שלוש פסוקים. שבת, עירובין, קודשים, טהרות, מה שאתה, זרעים, פסוקים בודדים ועושים מזה מסכתות שלמים. אברהם אבינו? יריעות שלמות. יצחק אבינו, יריעות שלמות. יעקב אבינו, יריעות על גבי יריעות. וכן הלאה וכן הלאה. זה, יש פה מסר גדול מאוד.
יש לו מסר, יש פה מסר גדול מאוד שהתורה הקדושה מוסרת לנו. מסר גדול מאוד מאוד. בענייני אמונה אל תקמץ. דברים שהם עיקרי האמונה, כמו שכותב הרמב״ם, שיקר בעיניך יותר מכל אשר הלמדין. והנה פה, התורה הקדושה מספרת לנו על אברהם אבינו, בגיל 75, הקדוש ברוך הוא מנסה אותו. מספיק אוהב אותי, מספיק מאמין לי, מספיק יודע אותי. מנסה אחד, אברהם אבינו מ-75. את הנפש אשר עשו בחרר, כותב הרמב״ם, ועשו אלפים ורבבות היו נוהרים אחריו, כותב הרמב״ם. וכותב הרמב״ם, נמרוד שם אותו בבית האסורים, לקח לו את כל מה שיש לו. וגם שם היה אברהם אבינו ממריד ומפרסם שם השם נגד נמרוד, עד שגירש אותו מבית האסורים אחרי שלקח לו כל מה שיש לו. ויקרא בשם השם. בכל זאת, עוד. אז יש פה שתי סיבות. א', הניסיונות מחזקים את האמונה, וב', גם אם לא מחזקים, מזכירים ומשננים את האמונה. כי אלו שתי נקודות חשובות שהאדם מתחזק בהן. האחד תזכור, שינון, והאחד חיזוק של עלייה מדרגה לדרגה. עוד ועוד ועוד ועוד. אומר הרמח"ל, אומר המסילת ישרים בספרו, האדם לא נברא אלא לעבוד ולעמוד בניסיון. האדם, יש בו שלושה כוחות. יש בו כוח הרע, כוח הטוב, וכוח הבחירי. במה אני בוחר? יש לו נטייה לטוב, מצד היצר הטוב. יש לו נטייה לרע, מצד היצר הרע. ויש לאדם גם את הכוח השלישי שהקדוש ברוך הוא נתן אותו רק לבן אדם. אין אותו לא למלאכים, ולהבדיל כמובן לא לבהמות. שזה נקרא כוח הבחירה. מלאך אין לו בחירה. בהמות אין להם בחירה. האדם הוא בעל בחירה. יש לו את הכוח לבחור למי אני שומע. לצד הרע או לצד הטוב. הכוח הזה צריך להיות בשימוש. מתי הוא בשימוש? כשיש ניסיונות לאדם. כשיש לאדם ניסיונות, הכוח בשימוש. כשאין ניסיונות לאדם, הכוח לא בשימוש. פעם מישהו שאל אותי, איפה כתוב בתורה שאסור להשתכר? מה יש? גם נוח להשתכר, מה קרה? איפה כתוב שאסור לקחת, אני יודע מה, כל מיני עשבים, אני לא רוצה לקרוא אותם אפילו, אזכיר את השם שלהם אפילו. כל מיני עשבים שהבן אדם מרגיש בעננים. מה יש בזה? מה, למה לא? מה יש? תרגיש בעננים, תרגיש טוב, תרגיש שהנשמה שלך כמעט יוצאת וחוזרת 10 פעמים. תרגיש 10 פעמים שהנשמה עולה ויורדת וכמעט יוצאת, מה יש בזה? מה רע בזה? סבים שוטים. אבל אתם יודעים מה התשובה? התשובה היא פשוטה מאוד מאוד. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם כוח בחירה. הוא צריך להיות בשימוש. כשאתה עושה פעולות שמנטרלים את הבחירה שלך, ואתה עושה פעולות שמחלישים את כוח הדעת שלך, מאבדים לך את תאי המוח והדעת, אתה עושה חטא גדול. הרי למה אסור לאדם חלילה חלילה לשלוח יד בנפשו? בגלל שאתה חי בעולם, והקדוש ברוך הוא נתן לך נשמה קדושה, יש לך עבודה. מה, אתה מחליט לצאת לפנסיה? אתה מחליט שאתה גמרת את העבודה? באיזה רשות? בעל כוחך אתה חי, בעל כוחך אתה נולד. זאת אומרת, יש לבן אדם תפקיד כמובן לטובתו, זה טוב לאדם, הקדוש ברוך הוא עשה לאדם את הכי טוב בשבילו. אין לאדם רשות לשלוח יד בנפשו, אתה בתפקיד. כשאדם חלילה שותה או לוקח כל מיני עשבים, בזה הוא מנטרל את כוח התפקיד שלו. וזה עיבוד לדעת. זה מאבד עצמו לדעת. זה אדם שעורג את עצמו. זה עוון גדול. זה עוון גדול. מכיוון שאין לך רשות לנטרל את עצמך מנקודת הבחירה החופשית שלך. לכן אתה צריך לשמור על היישוב ושמרתם מאוד לנפשותיכם. תשמור את הנפש שלך. שהנפש שלך תהיה נפש בריאה. נפש עם דעת מיושבת. כדי שתוכל עם הדעת הזו לתפקד ולעשות את התפקיד שלך בעולם. לכן, אם האדם חס ושלום נאנס, נאנס. אבל שאדם בידיים ילך ויעשה מעשים.
שינטרלו את כוח הבחירה שלו מעצמו, זה ודאי שזה עוון גדול. כי עיקר האדם זה לעבוד ולעמוד בניסיון. עיקר האדם זה להשתמש עם כוח הבחירה שלו. עכשיו בואו נתבונן. מאחר ועיקר האדם בכוח הבחירה שלו, אז היה צריך להיות שיהיו ניסיונות כל רגע. שכל רגע יהיה ניסיונות הבן אדם. למה? כי אם לא אתה מבוזבז. נו, כמה כבר האדם ניסיונות יש לו? יש אנשים שאין להם כמעט ניסיונות. ברוך השם הוא שומר שבת, ברוך השם קיים מצוות, עובד מסע ומתן באמונה פחות או יותר, הולך וקיים מצוות. לא תמיד הניסיונות הם רצף בחיים. לכאורה, אם זה תכלית האדם ובלי זה האדם מבוזבז, כי האדם לא נברא אלא לעבוד ולעמוד בניסיון, זה היה צריך להיות שהניסיונות הם רודפים אחרי הבן אדם כדי שיהיה מנוצל. התשובה, יש באמת ניסיון אחד שרודף אחרי האדם ולא עוזב אותו. זה ניסיון האמונה. נכון. ניסיון חילול שבת, פה ושם, לפעמים. ניסיון של גזל, פה ושם. לשון הרע, לא תמיד יש לשון הרע. גאווה, לא תמיד יש גאווה. לא תמיד האדם נתקל בניסיונות כאלה וכאלה. לפעמים האדם יכול להיות בלי ניסיון כבר תקופה. אבל בניסיון האמונה, זה ניסיון שזורם על הבן אדם. זה ניסיון שהוא נזרם רגע רגע. כל הזמן לחשוב שכל ההצלחה היא מאת השם. וכל כישלון מאת השם. לא לכעוס, לא לזעום, לא לזעוף. להאמין בהשגחה שכל מה שאתה הולך לעבוד זה רק השתדלות. פרנסה זה מת הקדוש ברוך הוא. החריצות שקר, כלשון הרמב"ן, החריצות שקר והגזרה אמת, אומר הרמב"ן. חריצות, שאדם מאמין בחריצות שלו. אני חרוץ, אני עושה, אני חכם, זה שקר. הגזרה אמת. הקדוש ברוך הוא גוזר על הטיפה מה יהיה. חכם או טיפש. נכון, צדיק ורשע זה בבחירה של הבן אדם. אבל גם זה, אלמלא הקדוש ברוך הוא מסייעו יצרו של אדם, בכל יום ויום מתחדש עליו. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינה יכול לו. כך שכל רגע ורגע אדם נמצא בניסיון הזה של האמונה. וצדיק באמונתו יהיה. מה זה יהיה? שזה יהיה כל מהלך החיים של הבן אדם. זה רודף את הבן אדם. בכל מיני דעות כוזביות, בכל מיני דעות משובשות, מגוחכות, לבוא ולסתור ולהקשות ולהסתפק, ולא להיות הכי חזק בעיקרי האמונה. זה דבר שכל אדם, אדם מתנסה בו, בלכתך בדרך, בשוכבך ובקומך. תראו מה שכותב, הגאון רבי יחזקאל לוינשטיין, זכר צדיק לברכה, הוא היה ידוע עשרות שנים, היה משגיח בישיבת פונוביץ', והיה עוסק באמונה, ימים ולילות, ימים ולילות. תראו מה שהוא כותב. הוא כותב ככה, זה לשונו. היצר עורב תמיד לפתחו של אדם ולא מניח לו לקבל את האמונה. היצר תמיד עורב לפתחו של האדם. לא מניח לו לקבל את האמונה. מה מכניס לו ספקות ובלבולים? אולי זה ככה. או חס ושלום בצדיקים. מי אמר שהצדיק הזה ככה? אולי זה ככה? וכל מיני. ותראו מה הוא כותב. על ידי שמשבשו בסברות מגוחכות ומשונות ביותר. לצנות, אחת דוחה, מעט הוכחות. מינות, משכה. אומרים חז"ל, מינות מושכת. כי אדם בעולם של מינות, אדם בעולם של סיבות, סיבות לסיבות, כוחות טבעיים, שמשבשים לאדם את יסודות האמונה, כך שזה מאוד מושך אותו. להסביר כל דבר בדרך סיבה ומסובב. מינות משכה. ואפילו שזה סברות מגוחכות, משובשות, משונות, אדם נתפס להן. איך משכיל לבני קורח, מה הוא אומר? ברצח בעצמותיי חרפוני צורריי, באומרם אליי כל היום, איה אלוהיך. משכיל לבני קורח אומר, הדבר הכי קשה לי, רצח. רצח בעצמותיי. ומשחרפוני צורריי. ואומרים אליי, כל היום היה אלוהיך. בסברות משונות, מגוחכות. זה ניסיון. כשאדם נמצא בצרה, כשאדם נמצא במצב שמישהו מציק לו, מרע לו, תבוא ותאמר, זה הכל מאת השם, ולוותר, ולהגיד שהוא רק שליח. זה ניסיון שרודף את האדם יום, יום, רגע, רגע.
לפעמים בן אדם היה לו איזה אירוע שכבר עבר מזמן, אבל הוא נזכר בו. זה לא עוזר את הבן אדם. אדם נזכר באיזה אירוע של מישהו שהרגיז אותו, או מישהו שהקציף אותו, או מישהו ש... זה לא... באותו רגע וזה נגמר. הוא נזכר בזה אחר כך, ונזכר בזה לא בשעת התפילה, או בוודאי. זה הזמן הכי טוב להיזכר, כן? וקפדות שמה שעשה לי ההוא, ומה עשה לי ההוא, ומה עשה לי ההוא. ונזכר, ונזכר. ועולה לו עדים לראש מהכעס, כאילו עכשיו, כאילו עכשיו הוא נמצא באותה סיטואציה. אז תראו מה שכותב רבי יחזקאל לוינשטיין הזה. היצר עורב תמיד לפתחו של אדם. ולא מניח לא לקבל את האמונה, אומר הרב. על ידי שמשבשו בסברות מגוחכות ומשונות ביותר. ממשיך ואומר רבי יחזקאל לוינשטיין, כל מי שחי בהרגלו, והאמונה אינה מתחדשת אצלו. אדם שחי חיים של רגיל. מצוות אנשים מלומדה. רגיל ללמוד, רגיל להתפלל. אבל אין אצלו את ההתבוננות שכל פעם לבקש על כל דבר ולהתפלל על כל דבר ולהודות על כל דבר ולהתבונן בכל דבר ולהתמיד. אז הוא אומר, אינו מרגיש כלל בתעלולי היצר בענייני אמונה. הוא לא מרגיש בכלל בתעלולי היצר בענייני אמונה. הוא חושב שמה, עכשיו צריך להשתדל, השתדלות זה מצווה. אין אצלו מושג עד כמה השתדלות. השתדלות, כלומר, זה כבר נהפך ל... השתדלות, צריכים להשתדל. על חשבון השיעור, מה לעשות? פרנסה, יש לו בית, יש לו תורה לעצמו. אין לו שום מושגים, הגבלות, לא יודע איך להגביל את עצמו. עד כמה, אין לו הגדרות נכונות בראש של עיקרי האמונה. הוא לא מרגיש בתעלול היצר, מה אתה רוצה? אני יהודי בסדר, מה אתה רוצה? הולך לרופא, הוא סומך על הרופא. עבודה, הוא סומך על המעביד, זה כמו שכולם. מחניפים, מתרפסים, מרגישים את בעל הבית שהוא כמו אלוהים שלו. והאמונה אינה מתחדשת אצלו, אינו מרגיש כלל בתעלולי היצר. רק מי שעובד עם עצמו, אומר הרבי, ענייני אמונה, יכול להבחין ביצר שמנסה להפריע כל הזמן. ותראו מה שהוא כותב, דבר מבהיל, זה מובא בספר מופת הדור, ספר שיצא על תולדותיו של רבי יחזקאל לוינשטיין, זכר צדיק לברכה. תראו מה שהוא כותב שם. אינני צעיר. מובא שמה שזה היה בגיל 83 לחייו. הוא נפטר בגיל 90 וכמה. אינני צעיר לימים, הוא כותב. הרבה דיברתי בשנות חיי על האמונה. כך הוא אומר. כידוע, עשרות בשנים. כל הנושא שלו זה אמונה ואמונה ואמונה. ותראו מה הוא כותב בגיל 83. ואף כעת אני רואה זאת, הוא אומר, שהיצר אינו מניח לקבל אמונה. אם רק מניחים לו רגע אחד, כבר הוא מופיע עם בלבולי הדעת שלי. רק על ידי עמידה על המשמר, מתוך ערנות מתמדת ממש, בלי מנוחה והסח הדעת כלל, ינצל האדם מיצר. אומר הרב, אם הוא אומר מה אנחנו נאמר, אדם שכל ימיו שקע באמונה, היה איש מופת. אפילו ניסים ומופתים מספרים שהתגלגלו מתחת ידו. כידוע מה שהיה בשנחאי, שהבניין המפורסם שמה, שרק אחרי שיצא אחרון התלמידים התמוטט הבניין, היה ניסים ונפלאות היה. והוא אומר, הרבה דיברתי בשנות חיי על אמונה, ואף כעת אני רואה שיצר, אם רק מניחים לו רגע, כבר הוא מופיע במקום לב. הם הבינו את מה שלך. ולכן, הקדוש ברוך הוא מנסה את אברהם, אבינו, 10 ניסיונות. מה מטרת הניסיונות? מטרת הניסיונות היא פשוט מאוד לטובת האדם, להזכיר לך כל פעם שלא יהיה לך איזה חדת. הניסיונות זה מה שמרים את האדם, כמו שאמרנו בשם רבנו יונה, מן ההצלחות של האדם בחיים, זה האיסורים שלו. וכמו שאמר לי אותו אדם חכם, החודש היפה שלי בשנה, הוא אומר, זה חודש שבו התחתן, עלו ילדים, קנה דירה, הוא אומר, וגם היופי של החודש הזה, הוא מספר שבו הוא נהיה חולה, כי מזה הוא התרומם. איזה אדם יכול להגיד, רק אדם שבאמת מבין כמה האיסורים של הקדוש ברוך הוא מרוממים את הבן אדם. אז הוא מנה את זה במניין ההצלחות שלו.
כי באמת, ההצלחה הכי גדולה של האדם זה כמה שיותר מחזק את ההכרה שלו. כמה שהאדם יותר מחזק את ההכרה שלו בקדוש ברוך הוא. ומתאמץ ונלחם להצדיק את עיקרי האמונה. כמה שהוא רואה סתירות, וכמה שהוא רואה דברים הפך האמונה. איפה רשע ורע לו, צדיק וטוב לו, ורואה שהכל הפוך, ולא כמו שהוא רוצה, ולא כמו שהוא קיבל, וכמה שהוא התפלל, עדיין לא נהנה, והקדוש ברוך הוא מבטיח לו, ועדיין לא קיים, ואברהם אבינו, הולך עם הבטחות, מצויד עם הבטחות. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו שיהיה לו בן, מתי הוא קיבל אותו? מבטיח לו הקדוש ברוך הוא בגיל 75, בגיל 75 אומר לו הקדוש ברוך הוא, פה היא אתה זוכה לבנים, לך לך מארצך, אתה זוכה לבנים. טוב, גיל 75, 80, 90, לא, נכון, בא לו ישמעאל באמצע, עם שמו וזכרו, בסדר, אבל מה, אבל איפה מה שהקדוש ברוך הוא רצה להביא לו? טוב, איפה? 95, מגיע 99, שרה אימנו כבר ב-90, חדה להיות את האורח כנשים, זקנה, אבל אבינו לא נופל באמונתו. זה בעצם היסוד הגדול של המבחן של הבן אדם, לראות עד כמה הוא כן. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך מארצך, והיא רעב בארץ, נהיה רעב, לוקחים לו את אשתו, איפה לטובתך, איפה להנאתך? הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, זה לא החבר מדבר איתו, זה הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. איך הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כשמשה רבנו אמר, למה הרעות על העם הזה? למה זה שלחתני? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? והרא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדי, ושמי השם, לא נודעתי להם, אומר רש"י, לא נודעתי להם באמיתותי. זאת אומרת, התנהגתי איתם כמבטיח ולא מקיים, כנודר ולא משלם. אתם מבינים מה זה? ולא ידברו אחריי. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, יביא לך בן, זרעך כחול הים, קום עליו לעולה, איפה כל ההבטחות? מה, הקדוש ברוך הוא מתחרט? לא יראו אחריי, הנה אני! זה מה שמחשל לאדם את האמונה, זה מה שמחזק לאדם את האמונה. כשאדם נלחם, רואה סתירות, הוא מצדיק, ונלחם עם כל הסתירות, לא, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. הקדוש ברוך הוא צדיק וישר, והכל מה שהוא עושה זה לטובה, והכל לטובה, ונלחם. הולך נגד מה שהעיניים שלו רואות, מחזק את ההכרה שלו. זה מה שמרים את האדם, זה מה שמגדיל אותו, זה מה שמשלים אותו, זה מה שעושה אותו מושלם. זה היו אבות הקדושים, שלמים באמונתם. יצחק אבינו לא ערער, יצחק אבינו נולד, יצחק אבינו בן 35 שנה, הקדוש ברוך הוא לא היה ילד, היה בחור, היה איש. אברהם אבינו אומר לו, בטח אברהם אבינו אמר לו, אתה יודע, אתה נולדת בגיל 100 שלי, בגיל 90 של אמא שלך, אתה יודע מי אתה בכלל, אתה ממשיך הזרע, כי ביצחק קרן לך זרע, אתה יודע שממך יצא זרע לעולם, ממך יצא זרע כחול הים, יש לי הבטחות מבורא עולם. אברהם אבינו לא אמר את זה ליצחק? לא יודע שאמר לו. יצחק, בגיל 35, אברהם אבינו אומר לו, בוא, קום תעלה לעולה. הנה אני. היי עשה, בני, בן חושני מהדה. איפה עשה? שואל אותו יצחק, איפה עשה? אומר לו, בני, אתה עשה. אני עשה, איפה כל מה שדיברת איתי? איפה כל מה שאמרת לי בשם השם? יצחק לא, ויצחק יותר, הרי יצחק לא שמע את זה מפי השם. בסך הכל שמע את זה מאברהם אבינו. הוא לא שמע מפי הגבורה. שמע את זה מפי אברהם אבינו. יכול להגיד לו, מה, מי הפשע עשה, הוא הפשע איתי, אני רוצה לשמוע מהקדוש ברוך הוא. זה היו אבות הקדושים. וחבל שהרבה פעמים אנחנו לא מתעמקים. כמה שנעמיק באמת לא נגיע, אבל חייבים מעט מעט להתעמק. לא בחינם אנחנו מזכירים כל יום את זכות האבות הקדושים, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. מכירים את הסיפור שהיה באיזה אחד, עם הארץ, ששלח את הבן שלו למלמד. לאיזה אחד שלמד אותו תורה. ואמר לו אותו מלמד, תשמע, יש לי בן,
אני רוצה שתלמד אותו תורה. אבל תשמע, את שגע אותו יותר מדי. אני לא צריך שיצא לי רבי עקיבא איגר, ולא צריך שיצא לי הגאון מווילנה, ולא צריך שיצא לי הבעל שם טוב. אם הוא יהיה כמו אברהם אבינו, מספיק לי. הוא הבין, מה זה אברהם אבינו? כבד במקנה, בכסף, אדם עשיר, איש ביזנס, יודע לעשות מסחר. גם היה יהודי טוב, כן, יהודי שזה. אין לנו הבנה של משהו. מה היו אבות הקדושים? תפילה ותפילה, זכות אבות, ולא יחרו אחריי. וזה, רבותיי, תכלית התורה. תכלית התורה, הרי זה יראת שמיים. יראת השם יוצרו. מה חשוב לקדוש ברוך הוא אם לא יראת שמיים? כי יראה אלוקים מטה, אתה ידעתי, כי יראה אלוקים מטה. יש גאונים, היו גאונים בעם ישראל, היו למדנים, מופלגים. אבל מה קבע את המדרגה שלהם? כי יראה אלוקים מטה. עד כמה התורה הביאה אותך ליראת שמיים, זה קבע את המדרגה שלהם. זה קבע את הדרגות שלהם. כולם קדושים, אבל תמיד יש יותר ופחות. כל צדיק נכווה מחופתו של חברו. בשמיים לא נמדד כמה היית יותר חריף, יותר גאון, יותר... כמה זה יותר הביא אותך ליראת שמיים. כמה התורה יותר הביאה אותך ליראתה ידעתי, כי יראה אלוקים אתה. כמה התורה יותר הביאה אותך לענווה, להתבטלות, למידות טובות. יראת השם יוצרו. אומרים חז"ל, משל, למה הדבר דומה? לאדם שאמר לעבדו, קום תעלה חיטים לגג. תעלה לי טון של חיטים לגג. העלה לו. אמר לו, שמת קו חומתים? שמת חומר משמר שלא יתקלקלו אחרי? אומר לו, לא שמתי. לא שמת בשביל מה העלית? יראת השם יוצרו. אם יש יראת השם, שווה הכל. אם אין יראת השם, לא שווה כלום. ואם יש יראת השם, ויש יראת השם, הכל נקבע לפי יראת השם. לפי גודל המידה של יראת השם, כמה יותר הגעת למושג של יראת שמיים. לכן העליונים למטה ותחתונים למעלה. בעולם הזה שלנו, אנחנו, העיניים שלנו כהות מאוד, עיוורות מאוד. אנחנו רואים את הלמדן, ורואים את הגאון, ורואים את הבקי, ורואים ורואים. זה לא נמדד בזה. יראת השם היא אוצרו. זה נמדד עד כמה התורה יותר הביאה אותך ליראת שמיים, לקנאות לשם, להיות אמיתי עם השם, לא מחניף. אדם שבאמת אמיתי עם הקדוש ברוך הוא הולך איתו עד הסוף, כמו שהיו כל הצדיקים האמיתיים שבכל דור ודור. היו אנשים שעם כל קדושתם וצדקותם וקדושתם, הביטוי של הנפש שלהם היה להיות אמיתי עם הקדוש ברוך הוא. יראי השמיים אמיתי. רבי ישוע לבדיסקין, זכר צדיק לברכה, היה קדושי, קדושי הדורות. היה איש קדוש שכל גדולי דורו היו פוחדים ממנו. מקדושתו, מפרישותו, והרוח הקודש שלו, והמופתים שלו. מי שיראי ספר עמוד אש, ספר עצום, עצום ונפלא שחיבר אותו, ספר שנתחבר לפני עשרות שנים. ספר מבהיל הרעיון. מה היה מאפיין אותו? לא היה לו פחד מאף אחד. לא היה לו פחד מאף אחד. מסופר שם שפעם אחת היה איזה מומר אחד, רחמנא ליצלן, שהמיר את דתו ולא רצה לתת גט לאשתו בשום פנים. כמה שכנעו אותו. בסוף הסכים בתנאי שיתנו לו 1,800 רובל. זה היה סכום עתק שהיה בזמנו. טוב, הרבנית של רבי יהושע לבדיסקין גם נכנסה למבצע הזה לאסוף כסף. ואספו כסף מהקהל וככה, ואוספים. הגיעו ל-1,400 רובל. חשבו שהוא הסתפק בזה, אמרו לו, תשמע, תיתן את הגט. לא הרב אמר לו, אלה העסקנים. אמרו לו, תן את הגט, ואחר כך נשיג לך 4, הוא האמין להם, והלך. נתן את הגט והלך. הגיע לחבר'ה שלו הליצנים. אמרו לו, צחקו עליך, בחלום תקבל את 400 דולר, את 400 רובל הנוספים. הוא נכנס בו הדבר כמו איזה ערס, ישר בא לשם, לרבנית ולכל העסקנים, מה עם ארבע? התחילו לגמגם לו. ראה, באמת, הם לא מתכוננים להביא לו את 400 רובל. מסר את רבי ישוע לבדיסקין למלכות. מסר אותו שם לממשלה שם,
שהוא כפה עליו לתת גט, וגם עונה אותו. והכניסו את הרב לכלא, כן, סיפור ידוע. עורך דין. רגענו עורך דין שיבוא ויציל את הרב מהמצב. בא עורך דין הזה, נכנס לכלא לדבר עם הרב. איך שהוא נכנס, הרב מפנה את הפנים שלו. לא מסתכל עליו. אמר לו, עורך דין, למה הרב לא מדבר איתי, לא מסתכל עליי? אמר לי, תשמע, אתה יהודי. לפי התורה שלנו, אסור להסתכל בפנים של אחד שמחלל שבת, אחד שלא מקיים מצוות. אסור להסתכל בפנים של אחד כזה. לא מסתכל. טוב, עורך דין בסדר. אל תסתכל. עורך דין אומר לו, טוב, תראה, בוא אנחנו לצורך העניין, תגיד ככה, תגיד ככה. לא, אדוני, אל תבלבל לי את הראש. אני לא... אני רק אמת מדבר, אני לא יודע, תגיד ככה, תגיד ככה, תגיד ככה. אני יודע רק אמת לדבר. נו, מה יעשה עורך דין הזה? אפשר לעבוד עם אחד כזה? לא משתף פעולה, איך אפשר לעבוד עם אחד כזה? הוא לא יודע מה לעשות. בינתיים המשפט מתקרב, הוא לא יודע מה לעשות. טוב, מגיע המשפט, העורך דין מתחיל לדבר, הוא אומר, לא, זה רב ישר, זה אדם צדיק, ואדם כך, השופט שומע, לא מתרגש. נו, מה, אבל מה... צדיק ישר, אבל תכלס, תשמע, יש פה בעיה, הוא עונה בן אדם. יש פה בן אדם ש... אמר עורך דין, אני רוצה להגיד לשופט משהו שלא רציתי להגיד, ולא נעים גם להגיד, אבל אני אגיד לך. אני נכנסתי אליו לכלא כדי לעזור לו. הוא מפנה את הראש. הוא אומר לי, לא, אני לא מסתכל על בן אדם שלא שומע מצוות. אני בא להגיד לו כך וכך, לא, אני לא משתף פעולה. אמר לשופט, תגיד לי, אתה ראית פעם ימיך אחד כזה? שמתוך העמידה על העקרונות שלו במסירות נפש, מוכן לוותר על ההצלה שלו? מוכן לבוא ולסלק אחד שבא להציל אותו? השופט מזה התפעל מאוד. התפעל מאוד. מה זה? אדם כזה אמיתי לא יכול להיות שיעשה עוולה. אדם כזה אמיתי לא יכול להיות שיעשה איזה שקר. ומיד שחררו אותו. אברהם אבינו נכנס לכבשן האש. אברהם אבינו נלחם בנמרוד, הכניס אותו לבית הסוהר, גם שם המריד את האסירים נגד נמרוד, עד שזרק אותו וגירש אותו, בשם השם כל העולם. היה צריך להציל את לוט, הלך נלחם, מה שהביא צריך לעשות עשה. צריך לעקוד את יצחק, עוקדים, חילול השם, הקדוש ברוך הוא סותר את עצמו, לא צריך לעשות עושים. הכוח הזה של האבות הקדושים, הם השרישו אותו בנו, זה ירושה. שהם הרישו לנו את הכוח הזה להיות מה שנקרא היום בלשון העממי לא רואים בעיניים. מה שהתורה מצווה, מה שכתוב בתורה, זו אמת לאמיתה. לא רוצים לשמוע שום היגיון אחר, שום סברה אחרת, שום... עומדים עם כל הכוח על המסורת של שאל אביך ויגדך. זקניך ויאמרו לך, הנביאים הקדושים, אנשי כנסת הגדולה, התלמוד, בעלי התלמוד, ראשונים, האחרונים, כל הצדיקי האמת שבכל הדורות. ועם זה הולכים בלב, באש ובמים. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מהבן אדם. ועל זה כל המבחנים של הבן אדם. כל המבחנים של הבן אדם זה להחליש אותו. תתפשר פה, תתרכך פה, זה לא בדיוק ככה, לא בדיוק... הניסיון של האדם זה להיות חזק ואיתן, תקיף, חזק. לא לתת בשום פנים ואופן לשום מחשבה להיכנס לראש שלו, להיות בעל הבית על המחשבות. כי יש בכוח האדם את הכוח הזה להיות בעל הבית על המחשבה. עוזר ישראל בגבורה, אנחנו מברכים כל יום. הקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל גבורה. מי שבאמת רוצה להיות גיבור, אז הקדוש ברוך הוא מסייע בידו ועוזר אותו בגבורה. נותן לו את הכוח הזה להיות תקיף נגד כל הבלבולים והמחשבות שמבלבליות, חזק ואיתן, לא שומע. העיקר לא לבוא במסע ומתן. צריכים לזכור. הסכנה הכי גדולה זה לבוא במסע ומתן עם היצר הרע. שלמה המלך אומר, אל תען כסיל כאיוולתו, פן תשווה לו גם אתה. אומר שלמה המלך, כשיצר הרע שהוא כסיל בא מבלבל לך את הראש, אל תתחיל איתו בשאלות ותשובות. כי הוא יגרור אותך לעוד שאלות ולעוד בלבולים, אל תענה לו. הוא ייתן לך לראות כאילו הנה, אתה מצליח, הנה תשובה. זה בשביל לגרור אותך לשאלה נוספת. וגם אם תמצא לך תשובה, הוא יגרור אותך לעוד שאלה. אם תקצוש אותו במחתש,
כן. לא תעשו ממנו, נכון. לכן, זה מה שצריך. הרבה תפילה, והרבה גבורה ועוז. איך אמר פעם הרבי מסאטמר, היה אומר, בעקבדא דמשיחא, חוצפה יסגה. יש חוצפה של כוחות הרע, אז גם אנחנו צריכים חוצפה יסגה. גם מצידנו צריכים חוצפה יסגה. אם אנחנו לא נלך עם חוצפה יסגה, לא נעמוד בחוצפה יסגה של היצר הרע. והחוצפה יסגה זה התקיפות. אנחנו צריכים להיות תקיף, להיות חזק, לא לצאת ולתת עם אותו כסיל, להיות חזק, להרגיש שאני בעל הבית על המחשבות שלי, מה שאני רוצה ייכנס, מה שאני לא רוצה לא ייכנס. וככה אדם יצליח, והשם יעזור לו.